טוב, אז אנחנו נתחיל ככה. ההתחלה בכל מקרה נועם כבר שמע, כי אני הולך לדבר על מה שהיה פה אחרי. ככה, אז קודם כל, אנחנו בפרק ט"ז היום. התחלנו אותו, פסוקים א' עד ז' בפעם הקודמת. אה, ראינו בעצם איך דבר השם אל יהוא בן חנני, על כל בית באשה, שהשם ישמיד אותו. כיוון שהוא הולך בחטאות ירבעם, דיברנו למה כתוב פעמיים, וגם ביד יהוא בן חנני, פסוק א', פסוק ז', הבאנו את המלבים, הבאנו מצודות. אולי כן תופעה שלא התייחסנו אליה, והיא איזושהי תבנית, שרוב הספר זה ככה. אנחנו רואים שכשיש מלך רשע, אז אם הוא הראשון בשושלת, הקדוש ברוך הוא מעריך לו אפיים, והוא נותן לו המון זמן למלוך יחסית, וודאי שהמלכות לא מושמדת באותו רגע. בדרך כלל זה ככה. מתי זה יבוא? בבן. אם הבן הולך בחטאות אביו, אז בילד השני כבר, א', המלכות קצרה מאוד, ב', שם תהיה ההשמדה. שוב, יש חריגות, אבל באופן כללי אנחנו רואים ירבעם נדב, אז ירבעם הוא מולך 22 שנה, נדב שנתיים, שלוש. זה מין תבניתיות כזאת, גם באשם הולך יחסית הרבה זמן, הבן שלו כבר אלה הולך הרבה פחות, הולך שנתיים. למה? כי הקדוש ברוך הוא לראשון מעריך אפיים וגם יחזור בתשובה. אם השני כבר הולך בדרך אבותיו, אז הקדוש ברוך הוא כבר סוגר חשבון, משמיד את אותו בית מלוכה, ואפילו לא מחכה הרבה זמן. שנתיים שלוש בדרך כלל. יש חריגות לטוב ולרע. דבר נוסף, היה פה איזשהו, אחרי השיעור, בסוף שיעור קודם, נשארנו פה כמה ודיברנו על איזושהי נקודה. אנחנו דיברנו, כל שיעור שעבר, בעצם השני שיעורים האחרונים היו על השר, ראינו את הדמות, ראינו את ההזדמנות המאוד מאוד מיוחדת להחזיר את הממלכה למלכות מאוחדת ברשות מלך מבית יהודה, ואת הפספוס הגדול, וראינו שעשה נכשל בעצם במקום הזה שאין מה לעשות, הוא בכל זאת מנסה לעשות משהו במקום לשים מבטחו על הקדוש ברוך הוא, ולדעת שגם המלך הכי פעלתן, הכי מוכשר, הכי צדיק ואידיאליסט, גם הוא לפעמים צריך לדעת לעצור ולדעת שהדבר גדול ממנו, ושם הוא נופל. דיברנו על זה שזה המבחן שהכי קשה, שגם שאול נופל שם. דוד נבחן במבחן הזה אבל עומד בו, וגם עשה נכשל. ואז היה לנו פה איזה דיון, שמה, אז דוד בעצם הכי צדיק? אז המבחן זה בעצם כשהקדוש ברוך הוא מביא לך מציאות שמה שלא תעשה זה לא טוב, אולי אפילו אסור, ואז בעצם המלך צריך לדעת שמשהו גדול ממנו ולא לעשות כלום, להתאפק, לעצור, וזה מאוד קשה כי הסיטואציה היא מאוד מאוד קשה ומורכבת, ואתה מרגיש שאם לא תעשה משהו אתה מאבד את הכל, והמבחן הוא בכל זאת לא לעשות כלום ולבטוח בקדוש ברוך הוא. לפעמים זה יהיה עם ציווי מפורש כמו אצל שמואל ושאול, ששמואל אומר לו 7 ימים תאכל עד בוא ילך, אבל הוא רואה איך כל שנייה עוזבים אותו עוד לוחמים, והוא אומר אם אני מחכה 7 ימים אני נשאר פה לבד, הוא לא מצליח לעמוד בסיטואציה. ראינו שגם עשה, היה צריך לבחור בין מלחמת אחים לכריתת ברית עם האויב נגד האחים, שתי האופציות גרועות. הוא בוחר בגרועה פחות, אבל בעצם מה שהוא אמור לעשות זה לא לעשות כלום. דרך הפרק שלנו אנחנו נראה איך אם באמת הוא לא היה עושה כלום הדברים היו מסתדרים לבד. דוד המלך גם יש לו איזה קרב שם בעמק בחיים, אותה סיטואציה בדיוק מול פלישתים באותו עמק. בסיבוב הראשון הקדוש ברוך הוא אומר לו לעלות ולהילחם, והוא עושה את זה. פעם שנייה לכאורה הוא כבר לא צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא בכל זאת שואל את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר לו עכשיו תמתין, והוא ממתין למרות שהוא ככה כפסיעה מהפלישתים והם יכולים לגלות אותו, וכל החבר'ה שלו שם במטכ"ל אומרים לו נו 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 נו, והוא אומר לו אני מחכה, והוא עומד בזה. ואז אמרנו מה, אז דוד הכי צדיק, אז ככה, אז דוד, אני לא יודע אם הוא הכי צדיק או לא, בכלל אני אמרתי תמיד בגן, אני מאוד העסיק אותי מי יותר צדיק, אברהם אבינו או משה רבנו, או מי הצדיק שבצדיקים, והתשובה היא שבעצם כל אחד יש לו את העניין שלו, אוקיי? יש דברים שמשה רבנו מעל כולם, זה לא רק בנבואה, זה בעוד כמה דברים. יש דברים שאברהם אבינו, ובעצם אצל דוד המלך באמת הקשר היה
הייחודיות זה להיות בקשר תמידי עם הקדוש ברוך הוא, כל הזמן לברר, גם כשאתה יודע את הסיטואציה אתה תמיד שואל, אתה תמיד דבק בו, זה כל המהות של תהילים. דור גם דייק שם איזה משהו פרשת המלך בספר דברים, אבל הוא תמיד דבק בקדוש ברוך הוא ולכן הוא גם מצליח, אוקיי? שזה משהו מאוד קריטי למלוכה, אוקיי? יכול להיות כן, לא לסמוך על החושים שלך, לא לסמוך על היכולת הנהגה שלך, תמיד תמיד תמיד, גם כשאתה בהצלחה של הכל, תמיד לשאול את הקדוש ברוך הוא. לכן דוד המלך מצליח, כי הוא תמיד שואל את הקדוש ברוך הוא, גם כשלכאורה לא צריך. אחרים פחות היו חזקים בעניין הזה. אנחנו נראה בהמשך ספר מלכים איזושהי התייחסות לעניין הזה, חזקיהו ויאשיהו, אבל אני בכוונה לא מביא משם, אז אני אביא דוגמה אחרת, להראות ששאול שנכשל במבחן ההנהגה, זה לא אומר שהוא פחות צדיק מדוד. ואני אקריא לכם שתי מקורות, החבר'ה בזום יש את זה פה, לכם מחילה, אני שכחתי להדפיס, הייתי ככה במהירות. שתי מקורות יש יותר אגב. ילקוט שמעוני, ככה, זה שאומר הכתוב, שיגיון לדוד אשר שר לאדוני על דברי חוש בן ימיני, זה קטע מתהילים. אומר ילקוט שמעוני, אמר לה הקדוש ברוך הוא לדוד, דוד, שירה אתה אומר לפניי על מפלת של שאול, אלמלא אתה שאול והוא דוד, זאת אומרת אם הייתה סיטואציה הפוכה, שאותך הייתי מחליף ואתה היית רודף אחרי שאול, בדיוק הפוך, איבדתי כמה דוד מפניו. זאת אומרת אם זה היה הפוך, תדע לך, הייתי הורג כמה כמוך, רק בגלל שזה שאול רודף אותך, בשאול אני לא נוגע. אם זה היה הפוך, אותך הייתי הורג, עד כדי כך. והיינו דכתיב שיגיון לדוד אשר שר להשם על דברי כוש בן ימיני, כתיב כוש והלא שאול שמו. כוש בן ימיני זה בעצם שאול בן ימיני, אלא מה כושי משונה באורו, אף שאול משונה במעשיו מראה. אוקיי? מאוד מאוד מיוחד. זה קצת שונה מהתמונה שאנחנו מקבלים על שאול המלך, כשאנחנו קוראים את הפשט בפסוקים. לכאורה שאול נופל ונלחם ברצון של הקדוש ברוך הוא ובדוד, ואנחנו רואים המדרש אומר חוצה עד אחורה, תבינו שמדובר פה במשהו אחר, עד כדי כך שהייתי מאבד כמה דוד מפני שאול אחד, מה שלא עשיתי הפוך. עוד מקור, יש כששאול הולך לבעלת האוב יום לפני מותו, הוא מעלה את שמואל, ושם שמואל אומר לו, ויעש השם לך כאשר דיבר בידי, ויקרא השם את הממלכה מידך, ויתנה לרעך לדוד. זה הפסוק. ואז המדרש תנחומה אומר ככה, אמר לה, שאול אומר לשמואל, כדהבית גבן אמרת לי, ויתנה לרעך הטוב ממך. כשאתה היית אצלי, אז כשקראתי את המייל וכל זה, אתה אמרת לי שהשם קרא את הממלכה ונתן אותה לרעך הטוב ממך. מה קרה עכשיו אתה אומר לרעך לדוד? שימו לב מה אומר שמואל. אומר לו, כד הבינה גבכון, כשאני הייתי איתך, הבינה בעלמא דשקר. אני הייתי בעולם השקר. והבינה, איפה זה? והבינה אמרין לך מילין דשקר. דדחילת מנח דילמה תקטללני. הוא אומר לו, אני אמרתי לך דבר שקר, כשאמרתי לך לרעך טוב ממך, זה היה שקר, הוא לא יותר טוב ממך. אבל אני פחדתי, מה אני אחליף מישהו, אז אמרתי מישהו שיותר טוב, ואז גם המלך יבין שזה לגיטימי, להחליף מלך במלך יותר טוב, אז שיקרתי. אבל ברם ענה כאן בעלמא דקשות, עכשיו אני בעולם האמת, לא תשמע מיני אלא מילין דקשות, לא תשמע ממני אלא מילים של אמת. זאת אומרת, כשאומרים לרעך טוב ממך זה לא נכון. זה פשוט לא נכון, הייתי בעולם השקר, יכולתי לשקר, עכשיו אני בעולם האמת, אני לא יכול להגיד דבר כזה, עד כדי כך. וזה כששאול נכשל ודוד מצליח, זה לא אומר שהוא יותר טוב ממך, הוא יותר מתאים לעניין ההנהגה, אוקיי? יש עוד מקורות, במסכת סנהדרין, אני אעצור פה כי אנחנו ממשיכים, בסדר? מצוין. אז בואו נתחיל, נמשיך, מה? בחיבור לקדוש ברוך הוא. יש עוד כמה דברים, למשל הגמרא שם אומרת מפני מה לא נמשכה מלכות שאול, מפני שאין בה דופי, אוקיי? ואז יש שם את העניין הזה שמלך חייב שיהיה לו איזשהו דופי, בעיקר בדגש על ענייני יחוס, כדי שלא תזוח דעתו עליו וכו', ושאול היה מהבחינה הזאת מושלם. דוד היה עליו מאחורה מואבי, לא מואבית, כל מיני עניינים, הוא בכלל קשר לבוא בקהל, ולכן זה דוד יותר התאים מהבחינה הזאת, אוקיי? אז זה עוד כיוון. אבל בגדול כמו שאמרנו, דוד כהנהגה יותר מחובר לקדוש ברוך הוא, שזה חשוב למלך. עוד נקודה זה גם העניין הזה של
מלך צריך לדעת לקום מנפילות, אוקיי? עכשיו, זה עוד איזה בחינה מפני מה לא נמשכה מלכות שאול, מפני שאין בה דופי. בנימין זה מין שבט כזה שלא נופל, אגב כמו יוסף. יוסף יש את המלחמה, עוד אם נחזור לחומש, יוסף ויהודה, שתי דמויות שהן כביכול מאוד מאוד מיוחדות, מאוד סמכותיות, אבל יהודה נופל עם תמר, הילדים שלו מתים, יש כל מיני עניינים. לעומת זאת יוסף הוא כביכול המושלם, מוצא חן בעיני כולם, אף פעם לא נופל, אף פעם לא טועה, צודק, יודע את הכל, שם שמיים שגור בפיו, אבל בסוף למלך זה לא טוב, כי אדם שלא יודע ליפול, אז ביום שהוא ייפול הוא לא ידע לקום. איפה אנחנו רואים את זה אגב? אצל מי בעצם המנהיג אחרי משה רבנו? זה יהושע, שהוא בעצם מאפרים, אוקיי? וזה באמת נפלא, רק מה קורה? עוד מלך שמאפרים, ירובעם. ירובעם גם שלם, שמלה חדשה, נכון מה שראינו, עשבי השדה, כולם כעשבי השדה לפניהם, צדיק שבצדיקים, גדול הדור, מושלם, אבל כשהוא נופל הוא לא יודע לקום משם, הוא נופל ומתרסק. אז איזושהי בחינה בהנהגה שלא מתאימה למלך, ודווקא דוד זה גם משהו שהגמרא שם מביאה, שדוד חוטא אפילו בשניים, אבל עלתה לו, הוא יודע לעלות משם, מה ששאול לא יודע להתרומם מהנפילה, אוקיי? זה עוד איזה כיוון, אבל שוב אנחנו לא עוסקים בזה, רק הזכרתי. אז זה ששאול נכשל זה לא אומר שהוא פחות מדוד, ראינו פה שני מדרשים שאומרים שבדיוק הפוך, או לפחות שווים, ואנחנו נמשיך. טוב, אז אנחנו בפסוק ח'. בשנת 26 שנה לעשה מלך יהודה, מלך אלה בן בעשה על ישראל בתרצה שנתיים. כבר אנחנו רואים, שנתיים זה אינדיקציה לזה שהוא כנראה לא יעשה דברים טובים. ויקשור עליו עבדו זמרי, שר מחצית הרכב, והוא בתרצה, שותה שיכור בית ארצה, אשר על הבית בתרצה. ויבוא זמרי ויכהו וימיתהו בשנת 27 לעשה מלך יהודה, וימלוך תחתיו. ויהי מולכו כשבתו על כיסאו, היכה את כל בית בעשה, לא השאיר לו משתין בקיר, או זכר או אפילו כלב, וגואליו ורעהו. זאת אומרת, גם אנשים שיכולים לבוא ולגאול כביכול הם קרובי משפחה, גם חברים, כל מי שבא במגע כלשהו עם בית בעשה הוא משמיד. מה? הכוונה היא, זה הרבה פעמים גואל, זה כמו גם גואל אחוזה, הכוונה היא קרובי משפחה. גואל אדם הוא גם קרוב משפחה, אבל לאו דווקא, גם יש גאולת האחוזות והכל, מישהו שהוא בחינת קרוב משפחה, ורעהו זה מעגל יותר רחוק של חברים. וישמט זמרי את כל בית בעשה, כי דבר אדוני אשר דיבר אל בעשה ביד יהוא הנביא, אל כל חטות בעשה וחטות אלה בנו אשר חטאו. אז פה אנחנו יודעים פורש שאלה חטא, אשר חטאו ואשר החטיאו את ישראל להכעיס את אדוני אלוהי ישראל בהבליהם. ויתר דברי אלה וכל אשר עשה אלוהים כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. אז תראו, יש לנו בעצם את זמרי. זמרי הוא שר מחצית הרכב. שר מחצית הרכב זה אומר שהוא אחראי, לא יודע, תקראו לזה שר התחבורה, אולי אפילו על הרכב של הצבא, אבל גם אם זה קשור לצבא, זה יותר שר שאחראי על לוגיסטיקה מאשר מישהו שאחראי על חיל השריון. זאת אומרת, הוא סוג של ג'ובניק, אוקיי? הראיה הוא לא נמצא בשדה הקרב, הוא נמצא בתרצה, אוקיי? בזמן שישראל נלחמים, איפה זה? והוא בתרצה שותה שיכור בית ארצה, בזמן שאנחנו נראה בהמשך שיש מלחמה עם פלישתים בגיבטון, וזמרי מנצל את זה והורג את בעשה. אגב, שוב כמו שאמרנו בפעם הקודמת, גם כשמישהו בא ומורד את אלה, סליחה, את בית בעשה, ואתה צודק את אלה, אנחנו רואים שכמו שאמרנו בפעם הקודמת, גם כשמישהו בא ומשמיד ומורד ורוצה מהשיקולים שלו, האינטרסים שלו, מבחינת הקדוש ברוך הוא והנביא שבא ומציג לנו את זה, זה התוכנית האלוקית, הוא שליח. יכול להיות שהוא תשאל אותו ויגיד מה זאת אומרת, כי אני רוצה למלוך, אני רוצה הרבה דברים, הנביא אומר לנו מה באמת קורה פה, והוא משמיד את זה, משמיד את בית בעשה. איך זה קורה? היית חושב שהמלך מת, הבא אחריו הוא זה שימלוך, לאו דווקא זה שהרג אותו. קודם כל במקרה הזה, אתה תכף תראה שאתה מאוד מדייק, בדרך כלל פשוט מי שמורד, זאת אומרת יכול להיות שהוא לא באמת זה שהרג. ספציפית הוא הרג
את כולם. כן, אז לא היה מישהו אחר שיכול לקום, וכנראה שפחדו ממנו. אוקיי. זה לאו דווקא ככה, כאילו, זאת אומרת, ברגע שהמלך מת... אבל הוא לא סתם מת, המלך נרצח, וכשמישהו רצח זה או כי הוא הולך למלוך, יכול להיות שהרוצח עצמו, זה שהחזיק את הסכין, הוא שליח של מישהו יותר גדול שקושר קשר. אבל ודאי שכשמלך נרצח זה מישהו תכנן את זה, וזה שתכנן גם ימלוך במקומו. אנחנו נראה פה זה קצת מתפקשש לזמרי, אבל שנייה. בואו נמשיך רגע פסוק ט"ו. בשנת 27 שנה לעשה מלך יהודה, מלך זמרי 7 ימים בתרצה, והעם חונים על גיבטון אשר לפלישתים. אז הפסוק הזה בא ואומר לנו איך זה קרה ומתי. זה בזמן שכל העם בכלל נמצא בגיבטון אצל פלישתים. עכשיו זה מזכיר לכם משהו? הרי באשה בעצמו הורג את נדב הבן של ירבעם בזמן שהעם נמצא בגיבטון במלחמה מול פלישתים. ממש מה שהוא עשה עושים לבן שלו, אפילו אותו אויב, אותו מיקום, בהבדל אחד. נדב בן ירבעם היה במערכה. פה אצלנו אלה הבן של באשה הוא בתרצה, שותה, שיקור. אנחנו רואים מציאות של הסתאבות, של הוללות, משהו שלא היינו מצפים. בכלל יש מקור, נרד פה למטה, ככה, במדבר כ"ז פלוס רש"י, וידבר משה אל אדוני לאמור, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם וכו' וכו'. אומר רש"י בשם חז"ל, לא כדרך מלכי האומות שיושבים בבתיהם ומשלחין את חילותיהם למלחמה, אלא כמו שעשיתי אני שנלחמתי בסיחון ועוג, שנאמר על תירא אותו, וכדרך שעשה יהושע וכו' וכו', כדרך שעשה דוד. אגב, דוד יש פעם אחת שהוא לא יוצא לקרב, הוא נשאר בבית, ואז מה קורה? הסיפור עם בת שבע, מין איזה ירידה רוחנית. הרי דוד הוא תמיד היה בראש הקרב, פעם אחת שהוא נשאר בבית ואז דברים קצת מסתבכים, ואז הוא אומר יואב שמה, הוא אומר שלח את זה שאוריה ימות, אבל זה כבר ברגע שדוד לוקח צעד אחורה ולא מתנהג כמו מלכי ישראל, זה אוטומטית מביא נפילה וטעות אבל לא משנה, אנחנו רואים דוד ודאי שרוב הזמן הוא היה שם. אגב, גם אחרי סיפור בת שבע הוא ממשיך להילחם, הייתה נפילה חד פעמית שגרמה לנפילה אחרת, אבל אנחנו רואים פה שמלכי ישראל לא נשארים בבית, ופה זה זועק, ולא סתם בבית. זה לא טוב הוא היה בבית כי יש אילוצים, כי מישהו צריך לנהל את המדינה, לא, הוא שיקור, הוא מתעולל. כאילו, אני זוכר שפעם בצוק איתן, לא בצוק איתן, סליחה, בחומת מגן, הייתי ילד ופגשנו איזה מישהו בבית כנסת, הוא היה ככה מודאג, ואבא ששאל אותו מה קרה, זה אומר לו, שמע, הבן שלי בפנים ואני לא ישן, אני לא ישן בלילה. אני זוכר שפעם ראיתי מישהו שבאמת לא ישן בלילה, שהוא כולו במתח. פה כל עם ישראל במלחמה, הבן אדם, לא יודע, זה כבר מעבר הוא שם, הוא שיקור, כולו מתעולל. זה עוד איזה עניין. וידי משה כבדים ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה. אומר רש"י בשם חז"ל, ולא ישב לו על קר וכסת, אמר ישראל שרוין בצער אף אני אהיה עמהם בצער. הרי היה אפשר לקחת להביא למשה איזה קורסה, איזה קרים, קסתות, לא, הוא יושב על אבן. עם ישראל בצער, גם אני בצער. אנחנו רואים שפה אלה, לא רק שהוא לא יוצא לקרב, אלא זה אפילו לא מפריע לו לחגוג ולא יודע, לקחת שם את מה שהוא רוצה לקחת, עושה מה שהוא רוצה. זה מין הסתאבות והוללות שנגע שיש בממלכת ישראל, שהכל חולה. וזה מה שמוביל לדבר הבא. וישמע העם החונים לאמור, שומעים במערכה, הם בכלל במלחמה, הם שומעים קשר זמרי וגם היכה את המלך, והמליכו כל ישראל את עומרי שר צבא על ישראל ביום ההוא במחנה. הם באים ואומרים, טוב, את המלך הרגו, יש מלך אחר, הפיכה צבאית שנגרמת מבלגן שם. זה לא שהם יזמו את זה, אלא אומרים המלך מת, לנו נמאס. וכשאומרים לנו נמאס, זה לא רק מהמלך שם שהיה שיקור, אלא גם מזמרי. זמרי, שוב אמרנו, גם אם הוא קשור לרכב של לחימה, הוא יותר לא לוגיסטיקה. ואומרים אנחנו נלחמים פה, מגיעים שם אלה שם חוגגים, עושים מה שהם רוצים, בא גם הג'ובניק הזה, חושב שהוא זה, נמאס, אנחנו לא יכולים עם זה יותר. ומעבר לזה שהם ממליכים את עומרי, שהוא כביכול אחד משלהם, הוא איתנו בקרב, הוא, זוכרים במלחמת לבנון השנייה, דיברו על זה שהמטכ"ל וזה דרך מסכים ולא איתנו, הם מרגישים שעומרי הוא איתם, ולכן הם ממליכים אותו למלך. ולא רק זה,
ויעלה עומרי וכל ישראל עמו מגיבטון ויצורו על תרצה. הם עוזבים את הפלישתים, יש מלחמה, לא מעניין, עוזבים באמצע מלחמה, עוזבים הכל וחוזרים לתרצה. ויהי כראות זמרי כי נלכדה העיר, ויבוא אל ארמון בית המלך וישרוף עליו את בית מלך באש וימות. בא זמרי, מבין שהחגיגות נגמרו ושורף על עצמו את הארמון, בעצם מתאבד בשריפה. יש איזה דעה, ראיתי שמה שכתוב, איפה זה? ויבוא אל ארמון בית המלך וישרוף עליו את בית מלך באש, הכוונה היא לעומרי, אבל רוב מוחלט של הפרשנים אומרים שזה בעצם זמרי והתאבד. אגב, סתם שתדעו, יש 4 מיתות בית דין, אוקיי? 4 מיתות בית דין, חנק, הרג, סקילה ושריפה. יש לנו 4 אנשים שהתאבדו בתנ"ך. יש לנו את שאול שנופל על חרבו, זה ההרג, זה הסייף. יש לנו את זמרי שמת בשריפה. יש לנו את שמשון שתמוד נפשי עם פלישתים, זה סקילה. ויש לנו בחנק את אחיתופל שרואה שלא נעשתה עצתו והולך וחונק את עצמו. אז 4 דמויות שהתאבדו וב4 מיתות בית דין שונות, סתם איזשהו עניין. אז זמרי בשריפה. אנחנו רואים שלעם באמת נמאס, הם עוזבים מערכה ובאים. עכשיו, תחשבו על זה רגע, בזמן הזה, שכל הבלגן הזה, זה מולך 2, ואז בא אחריו מישהו שהורג אותו, הוא מולך רק 7 ימים. בא אומרי, בלגן שלם בזמן שבממלכת ישראל, מדהים, קודם כל יש יציבות. סתם שתבינו, ממלכת יהודה, סליחה. עשה בזמן הזה, תראו כמה מלכים הוא רואה, הוא נמצא 2 עם ירובעם, בחפיפה, ואז ירובעם, נדב, באשה, אלה, זמרי, תבני בן גינת, עומרי, ואפילו קצת אחאב. 8 מלכים מתחלפים, בזמן שבממלכת יהודה יש יציבות, וזה לא סתם יציבות, יש גם שקט ביטחוני, ראינו, השם מניח להם מכל אויביהם, יש שפע ועושר גדול, מה שהיה עם זרח הכושי, הקדוש ברוך הוא מגלגל את זה כדי שיביאו את כל הרכוש שנבזז על ידי שישק מלך מצרים לרחבעם, הכל חוזר ופי כמה. יש עושר, יש ביטחון, יש יציבות. קודם כל זה מסביר לנו את מה שראינו הפסוקים בדברי הימים, שהמון המון מעם ישראל מתחילים לזלוג לממלכת יהודה. אבל יותר מזה, אם עשה לא היה כורת ברית, ואולי על ידי זה מכעיס את עם ישראל שבכל זאת בא בן הדד ומחריב ערים שלמות, יכול להיות שפשוט כולם היו עוברים אליו. זהו, ממלכת ישראל קורסת לתוך עצמה, לא צריך לעשות כלום, לא צריך להילחם, פשוט להמתין, זה יקרה מעצמו. זה היה הדבר הטבעי. בואו נלך לעשה, אוקיי? רק מה לעשות, עשה נגדנו, עובדה שהוא הביא לבן הדד כסף והכל שילחם בנו, אז אי אפשר לבוא לעשה. יכול להיות שבלי הדבר הזה, בלי כריתת הברית עם בן הדד, בשלב הזה חלס, חוזרים לממלכת יהודה, נמאס לנו מכל הבלגן הזה, בדיוק. פשוט לא לעשות כלום וזה היה קורה לבד. אבל זה, אצלנו עדיין, זה עדיין לא היה ברציחות, ברוך השם. אוקיי? אז זה עוד יותר מחדד עד כמה לא לעשות כלום בתקופה של עשה, עד כמה זה היה פשוט, זה היה הפתרון, זה היה פשוט קורה מעצמו. אוקיי? מכל מקום אז מביאים את, איפה היינו? אז עומרי בא ושורפים את, יותר נכון שורף את עצמו זמרי. פסוק י"ט, על חטאותיו אשר חטא, לעשות הרע בעיני אדוני, ללכת בדרך ירבעם ובחטאתו אשר עשה להחטיא את ישראל. עכשיו תשאלו אותי, מה אפשר להספיק ב7 ימים להחטיא את ישראל? כאילו, היה כולה 7 ימים. תשובה, אז המלבי"ם בא ואומר שהכוונה היא, הקדוש ברוך הוא ראה שהגרויסר רבצן הזה הולך להחטיא את כל ישראל, אז כבר הכתוב מגלגל עליו משהו עדיין לא עשה. זה קצת קשה, אוקיי? כי אנחנו יודעים יש כלל כזה שהקדוש ברוך הוא לא מעניש על הרהורי העבירה, למרות שהם קשים מבחינה מסוימת מעבירה, אבל אדם לא נתבע על דברים שהוא לא עשה, שזה עבירה. על מצוות אגב כן, ביקש אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה ונותן לו שכר. על העבירה זה לא ככה. אז גם אם זמרי תכנן לא יודע מה, להפוך את כולם למוסלמים, מה אשר חטא והחטיא. זה קושיה שיש על המלבי"ם, לכן אחרים באים ומפרשים שהכוונה היא לא ב7 ימים, כבר לפני זה, כשהוא היה חלק כשהוא היה בתור שר מחצית הרכב והיה לו מה שנקרא השפעה על השלטון, כבר אז הוא היה יחד עם אלה והכל ועשו הרבה בלגן והחטיאו את עם ישראל. ויתר דברי זמרי וקישרו אשר קשר, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. אז כבר סיימנו עוד מלך, זמרי 7 ימים. אז יחלק העם ישראל
לחצי. חצי העם היה אחרי תבני בן גינת להמליכו, והחצי אחרי עומרי. יש לי פה משהו מציק. והחצי היה אחרי עומרי, את העם אשר אחרי תבני בן גינת, וימות תבני וימלוך עומרי. טוב, אומרים לנו פתאום משהו מעניין. אחרי שכל עם ישראל המליך את עומרי, פתאום העם... זה הצבא. מי הולך לצבא? כל הגברים. מי קובע בתקופה ההיא הכל? רק הגברים. כאילו לנשים לא הייתה זכות הצבעה. שאומרים, כל הצבא בעצם זה כל העם. שוב, זה הגברים. נכון, זה לא כולל ילדים, זה לא כולל נשים, זה כנראה גם לא כולל כמה זקנים או נכים. בגדול זה העם. בתקופה ההיא, מי שהשפיע זה, או קיבל החלטות ודברים כאלה, זה הגברים. נשים וילדים לא... מה? אז אמרתי, לא היו זקנים ולא היו נכים. ולא ילדים. כל הגברים, כמו שזמרי לא היה שם במלחמה. אז אותם כנראה כבר לא שואלים, לא יודע. תראה, בגדול שוב, העם המליך את עומרי. אלא שמה, יכול להיות שזו הייתה המלאכה שהיא יותר מאשר המלאכה כמלך, איזושהי הצהרת נאמנות, אנחנו רוצים שאתה תטפל בו, וכולנו אחריך. יש לנו עכשיו משימה אחרת, יש חזלוש, מחזלשים את הלוז מול פלישתים, יש משימה יותר דחופה, לבוא ולהרוג את זמרי. הג'ובניק הזה שעכשיו בא ונהיה מלך, לא מקבלים את זה. והם בוחרים בעומרי, אתה תהיה מפקד המבצע לצורך העניין, ולכן, אחרי שהמשימה הושלמה, יכול להיות שהם החליטו, רגע, לא בחרנו בכלל למלך, רצינו שתבוא ותבאר את הנגע הזה, אבל עכשיו, כשהמשימה הושלמה, צריך מלך, צריך לבחור, מי אמר אתה? אז באמת חצי אומרים, למה לא בעצם? הרי הוא איתנו, הוא מוכשר, הוא מצביא, למה לא? חצי אומרים, לא, אנחנו רוצים את תבני בן גינת, שהאמת אני לא כל כך יודע עליו, ובגלל שלא כל כך הספקתי להכין את השיעור, אז לא נברתי במקורות, אבל זה מישהו שכנראה היה ראוי, אם חצי מהעם הולך אחריו, אוקיי? אלא שמה קורה, ויחזק העם אשר אחרי עומרי, באיזשהו שלב רוב העם הולך ונהיה אחרי עומרי, ואז כשוימות תבני וימלוך עומרי. זאת אומרת, יש התפצלות חצי בעומרי חצי בתבני, באיזשהו שלב יש התחזקות לבית עומרי על חשבון החלשותו של תבני בן גינת, ואז תבני מת וממילא כולם עוברים לעומרי. עכשיו וימות תבני זה נראה לנו אוקיי בסדר, לא יודע, חטף לא יודע, התקף לב, שפעת, לא יודע מה, ואז ממילא כולם הולכים אחרי עומרי, אבל זה לא בדיוק, כי חז"ל באים ואומרים לנו שגם הוא נרצח. אחרי שהוא בא ונחלש ויחזק העם אשר אחרי עומרי, אז ביתו של תבני נחלש והורגים אותו. מה גורם למעבר הזה, לתנודה הזאת? סליחה, אומרים לנו חז"ל דבר נפלא, זה מופיע בתוספתא בסוטה. לקח לי הרבה זמן לראות את זה בתוספתא, כי מביאים את זה בשם רש"י על דברי הימים, משהו שמיוחס לרש"י ופה ושם וזה, ואיזה אתר בא וערך והכניס מקורות, ואז פתאום אתה מגלה שזה בכלל תוספתא, משהו הרבה יותר קדום. אבל אני אפילו ראיתי באינטרנט הרבה ששואלים מה המקור לזה, כי הרד"ק מביא את זה ורש"י מביא, אין מקור, כנראה שבסוף מישהו מצא מקור. בקיצור, אז תוספתא סוטה י"ב. אז בין 32 שנה יהורם במולכו ו8 שנים הראה אני אדלג ישר לנקודה, הוא עושה פה את החשבונות של השנים, ולכן הוא מגיע למסקנה, אלא כיוון שעשי עשה מלך יהודה את ביתו של עומרי מלך ישראל ליהושפט בנו לאישה, שוב, עשה מלך יהודה, יש לו בן שקוראים לו יהושפט, נלמד עליו. מה עושה עשה? לוקח את הבת של עומרי ומחתן אותה עם הבן שלו, אוקיי? לוקח את הבת של עומרי ומחתן עם הבן שלו יהושפט. כיוון שכך נגזרה על מלכות דוד שתכלה עם בית אחאב, שנאמר וכו' ועד החשבונות מסתדרים. יש פה גם ביקורת על עשה, אבל מה בעצם קורה פה? עשה לוקח את הבת של עומרי ומחתן אותה עם הבן שלו. מה קורה פה בעצם? בכלל צריך לדעת, כשאדם בא ומחתן, לוקח אישה לעצמו או לבנו, זה אומר שהמלכות, הממלכה של האישה, כל הייחוס של אותה אישה, בעצם ייגרר אליי, אני אשלוט, אוקיי? או כי הבת שבויה שלי, או כי פשוט יחסי חיתון טובים. אנחנו רואים שלמה המלך, זה אחת הסיבות שהוא נשא המון נשים,
בשביל הדבר הזה, דרך אנשים בעצם הוא משפיע וכולם מחויבים לו, לא יכולים למרוד בו כי הבת אצלי, אבל מעבר לזה יכול להיות שבאמת קשרים. בא עשה ורוצה, שוב, עשה לא, עדיין לא נוטש את החלום לתקן ולקחת את כל המלכות, לאחד את המלוכה. מה הוא אומר? אני אחזק את המלוכה שלי עוד יותר, אני אקח את הבת של עומרי אליי, בעצם אני מחביר את כל עם ישראל למלך יהודה שיהיה אחריי, ליהושפט בני. יותר מזה, הדבר הזה גורם שכל העם הולך אחרי עומרי, אומרים וואו, ראיתם? שני המלכים שלנו, אבל מאחורי תבני בן גינת אין אף אחד. מאחורי עומרי יש את עשה מלך יהודה. מה זה? עשה מלך יהודה זה נשיא ארצות הברית באותה תקופה. הכל, עוצמה והכל. כדאי לנו להיות עם עומרי. יש לו מאחוריו גב חזק, כלכלי, ביטחוני, יציב, וזה מה שגורם לכל הזליגה הזאת מתבני בן גינת לעומרי. ואז עומרי גם חייב לעשה. כאילו, אני גרמתי שבסוף תהיה המלך היחיד, אני זה שהשפיע. בעצם תובע איזושהי רשת שמחייבת את מלכות ישראל למלכות יהודה, אם מפני הכרת הטוב, אם מפני, לא יודע מה, בת ערובה, מכל מיני סיבות. זה השיקול של עשה, שיקול טוב. ואף על פי כן, התוספתא באה ואומרת, כיוון שהסית תתתתתן, נגזרה מלכות דוד שתכלה עם בית אחיו. הנביא לא רואה את זה בעין יפה. אוקיי? עוד פעם, עשה בא מנסה בכוח לעשות משהו שהוא לא היה אמור לעשות. אנחנו נדבר על זה בהמשך כשנגיע לאחאב, שם זה עוד חיתון ככה יותר עמוק. לא, שם זה עם הבן של... שם זה עניין אחר, נגיע לשם, שם זה עניין אחר לגמרי. הקפדה על חזקיה לא היה על ניסויים כאלו או אחרים, אלא למה אתה בכלל לא מביא ילדים לעולם. עכשיו, זה גם לא סתם, אתה מבטל מצוות... נכון, הוא ראה שיצאו ממנו רשעים. כן, עכשיו צריך גם להבין, נגיע לשם, גם הכעס, הגזירת מוות על חזקיהו, זה לא סתם כי ביטלת מצוות פריה ורבייה, אלא אם אתה לא עושה את זה, בעצם קלה זרע בדוד, אתה לא עושה המשכיות לבית דוד, זה הרבה יותר מעבר כאילו זה מעבר אין לי ילדים, אני גודע את השושלת של דוד המלך, מי שבסופו של דבר אמור להיות המשיח אפילו, אוקיי? לא משנה, נגיע לשם, זה עניין אחר. אז אנחנו רואים שמי שבעצם יוצר את הזליגה הזאת ממלכות תבני בן גינת לעומרי, זה עשה שבוחש בקלחת ומושך בכל מיני חוטים, והוא גורם לדבר הזה, ואז באים ורוצחים את תבני בן גינת, אוקיי? כתוב וימות, אבל הוא לא מת טבעי. כן. כולם נהנים מהסיפור. כן. עומרי אומר, אני מקבל מה שנקרא גב, הדוד סם, ומבחינת עשה מצוין. זה עוד סיבה שכולם יזלגו אליי, ומעולה. טוב, אנחנו נמשיך בפסוקים. טוב. למה בעצם בתוספתא אומר שזה לא... אנחנו נחבר את זה בהמשך עם אחאב. אני יכול להתייחס לזה עכשיו, אני מעדיף אחרי זה כשאנחנו נראה עוד חיתון כזה, ואז אולי נתייחס לזה בצורה יותר כוללת. טוב, אז ככה, פסוק כ"ג. בשנת 31 שנה לעשה מלך יהודה, שימו לב כמה מלכים, שוב, היו 8 מלכים עם עשה מלך יהודה הזה, מלך עומרי על ישראל, 12 שנה. בתרצה מלך 6 שנים. Okay, בתרצה 6 שנים, איפה הוא מלך ב6 השנים האחרות? ויקן את ההר שומרון מאת שמר בכיכריים כסף, ויבן את ההר ויקרא את שם העיר אשר בנה על שם שמר אדוני ההר שומרון. זאת אומרת, הוא בונה את העיר שומרון שמאותו רגע היא תהפוך לבירת מלכות ישראל, והוא קורא לה שומרון על שם האיש שההר היה שייך לו, שמר, כך קראו לבחורצ'יק. ראיתי שמישהו מתייחס לזה שהבחורצ'יק אין לנו הרבה מידע עליו, אבל צדיק הוא לא היה. כן. לא, זה לא השומרון שלנו. לא. זה, תסתכל, אני בדיוק השבוע ראיתי בתנ"ך סימנים, זה לא רחוק מתרצה, זה טיפה שמאלה במפה. זה מערב. פעם מערבית, תראה במפה פה, אני אראה לך, בדיוק השבוע ראיתי את זה. אז חז"ל באים ואומרים, שאלו פה למה היא קרויה על שם מישהו שלא, משהו אפילו לא יהודי. חז"ל באים כבר ואומרים, בואו ראה מה בין מלכות יהודה למלכות ישראל. מלכות יהודה, הבירה שלהם זה ירושלים, על שם יראה ושלמות, גם יראה גם שלמות.
מלכות ישראל, הבירה זה שומרון, על שם גוי שגם היה בן בליעל ולא מוכשר במיוחד. מה זה אומר על עומרי? אולי זה עשה לו הנחה, אני לא יודע. הוא אמר בוא אני קורא למקום על שמך, תן לי הנחה, אני לא יודע. אני באמת לא יודע. זה מעניין אולי בדעת מקרא הוא יתייחס. מה אתה אומר? זה עוד איזושהי נקודה. אם נסיים את הפסוקים אני אתייחס לזה, כי הפרק שלנו, במיוחד עוד שנייה, אנחנו נראה הפרק שלנו, יש בספר מין נקודות זמן מכוננות שיש שינוי. ופה אצלנו יש פתאום איזו ירידה מאוד מאוד גדולה ופריצה של דברים שלא היו לפני כן, ויכול להיות שכמו שאתה אומר, באמת להכעיס, זה מין משהו שאנחנו נראה, אנחנו נראה זה מין דפוס כזה שעם ישראל רכש אותו מאיזבל ולהכעיס. פה עד עכשיו כל הרשעים באמת עסקו בעבודה זרה בדברים כאלה בשביל כל מיני או אינטרסים שלהם, כמו שראינו ירובעם, או מפני תאווה ויצר לעבוד עבודה זרה. פה יש את התכונה החדשה, נעים מאוד, להכעיס. למה אני חוטא? לא כי זה משתלם, לא כי זה, דווקא. אנחנו נראה אפילו כשזה לא משתלם, דווקא. אני אעשה גם אם אני הולך כן, לנעט, ואפילו, אני מוכן לשלם על זה מחיר אפילו, אבל בדווקא, אוקיי? זה המיקום. כן. הסגאי נמצאו ליד כפר סבסטיה, ו10 קילומטר צפונית מערבית לשכם, ונצמוד לשומרון, היישוב כזה שומרון. אחלה. זה המיקום. טוב. ושאלת מבחינת שם, זה אומר שמו לבן השם שמרון בני יששכר. שמרון בני יששכר. מעניין, זה כאילו בנחלה של יששכר? לכאורה לא. לכאורה זה לא בנחלה של יששכר, אבל טוב. נראה, כי אז מה הקטע? טוב, מעניין, פתחת לי משהו מעניין. טוב, נראה את זה אחרי זה ואולי נשלים בשיעור הבא. יש לנו 5 דקות ככה. אז ויעשה עומרי הרע בעיני השם, וירא מכל אשר לפניו. אוקיי? הוא עושה משהו שאף אחד לפניו לא עשה. וילך בכל דרך ירבעם בן נבט ובחטאתו. כתוב פה אגב חטאתו ובחטאותיו, קריא וכתיב. אז נראה לי המלבי מסביר, חטאתו של ירבעם זה בעצם העגלי זהב. אבל חטאותיו זה כל הדברים שבלי קשר. יש את החטא הרשמי שלו, שכל הזמן מוזכר, ויש עוד חטאים, הוא עובר על הכל, מכל הכיוונים, שהחטיא את ישראל להכעיס, רואים העניין הזה של להכעיס את אדוני אלוהי ישראל בהבליהם, ויתר דברי עומרי אשר עשה וגבורתו אשר עשה אלוהים כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל, וישכב עומרי עם אבותיו ויקבר בשומרון, וימלוך אחאב בנו תחתיו. אני ארוץ ממש עד סוף הפרק, מה שנספיק, מה שלא שבוע הבא. ואחאב בן עומרי מלך על ישראל בשנת 38 שנה לעשה מלך יהודה, המלך השמיני בחפיפה לעשה. וימלוך אחאב בן עומרי על ישראל בשומרון 22 שנה. לכאורה הייתי חושב שיהיה צדיק, אוקיי? גם הרבה זמן, ואין פה איזושהי השמדה. ויעש אחאב בן עומרי הרע בעיני אדוני מכל אשר לפניו. לפני שנייה אמרת לי על אבא שלו מכל אשר לפניו. הוא מכל אשר לפניו, זאת אומרת גם יותר מעומרי. יש פעם שמעתי סיפור חמוד כזה, על איזה בן אדם באיזה קהילה שהיה רשע, אין דברים כאלו. טוב, הבן אדם נפטר, כל הקהילה באה, בכל זאת מישהו מהקהילה, והרב חושב, מה אני הולך להספיד אותו? הבן אדם לא עשה שום מצווה, אין עבירה שלא עבר. מה אני יכול להספיד? אין לי שום דבר טוב לומר עליו, כלום. בסוף המשמש אומר, שמע, כבוד הרב, הבן שלו יותר רשע, אז הוא יכל להיות יותר רשע, אוקיי? והוא לא כמו הבן שלו. הוא יכל להיות יותר רשע ולא זה. טוב, עברו ימים, גם הבן נפטר, מה נגיד עכשיו? גם הרב הבא שהתחלף, מה אני אומר עליו? אין משהו יותר... אז מישהו אמר, הרב, בזכותו קברו את אבא שלו, הספידו את אבא שלו, כאילו. אז גם פה, עומרי, והיה רשע יותר מכל אשר לפניו, בא אחאב ושובר את השיא. אגב, הוא היה המלך הכי רשע במלכות ישראל, במשך המון שנים. התלבטתי אם הוא היה המלך הכי רשע אי פעם, או במלכות ישראל, כי מי שמתחרה איתו זה מנשה במלכות יהודה, והמדרשים ככה שקולים ועניינים וזה. אגב, לאחאב אין חלק לעולם הבא, למנשה יש מחלוקת, אוקיי? אבל בסוף ראיתי מדרש, כשנגיע למנשה, נביא את זה, פעם ראשונה שראיתי את העניין הזה, שהם מדייקים שבאמת מנשה היה יותר מאחאב, אוקיי?
אבל אני לא חושב בהרבה. כאילו, בכל זאת, אחאב עשה פה דברים יפים. כן. טוב, ויהי הנקל לכתו וחטאות ירבעם בן נבט, זאת אומרת, הדברים הקלים שלו זה החטאים של ירבעם בן נבט. ויקח אישה את איזבל בת את בעל מלך צידונים, הוא לוקח את הבת של מלך צידון, וילך ויעבוד את הבעל וישתחו. עכשיו הבעל זה עבודה חדשה יחסית, הוא לוקח את זה, הוא מביא את זה מאיזבל בת את בעל, יכול להיות שהשם שלו מעיד על זה שהוא היה בקיא בעבודה או משהו כזה. ראינו לפני זה את העגלים, ראינו במלכות יהודה למשל, אצל רחבעם, ראינו את האשרה. אגב, האשרה זה משהו ש... הוא עתיק, אבל גם הוא היה, זאת אומרת, בעם ישראל עבדו אותו, הרבה פעמים אגב אפילו בשיתוף, נכון? איך כתוב, לא תיטע לך אשרה כל עץ, אצל מזבח אדוני אלוהיך אשר תעשה לך. זאת אומרת, הייתה גם מציאות שליד מזבח השם יש אשרה, היו עובדים בשיתוף. אשרה זה מין משהו שעם ישראל כבר הספיק להתקלקל בו, כמה פעמים ובימי השופטים. הבעל זה משהו שהוא יחסית יותר קשה מהאשרה, ובא, כן, יכול להיות שוב שהוא היה למשל אצל במדיין שם, בספר שופטים, כשהם נלחמים במדיין, הם עובדים שם, יש שם רשימה של איזה 7 אלוהים. אני חושב שיש שם גם את הבעל. זאת אומרת, זה לא שעם ישראל מעולם לא עבדו את הבעל, אבל לפחות פה, מאז ימות שלמה, לא מצינו בעל. ופה פתאום עובדים את הבעל, הוא מביא את זה, והיה כמזבח לבעל, בית הבעל אשר בנה בשומרון, זאת אומרת, ממש עושה לו מקדש, ויעש אחאב את האשרה, ויוסף אחאב לעשות להכעיס את אדוני אלוהי ישראל מכל מלכי ישראל אשר היו לפניו. שוב, אחרי שכבר אמרו לי שהוא יותר עשר, הוא מוסיף להכעיס. זאת אומרת, אתה כבר אחי, שברת שיא, אין לך מה, לא, הוא מנסה לשבור את השיא של עצמו, אוקיי? ויוסף אחאב לעשות להכעיס את אדוני אלוהי ישראל, שוב, הכל דווקא, להכעיס. מכל מלכי ישראל אשר היו לפניו, בימיו בנה חיאל בית האלי את יריחו. באבירם בכורו יסדה, ובסגוב צעירו הציב דלתיה, כדבר אדוני אשר דיבר ביד יהושע בן נון. מה אומר לנו הפסוק הזה? היה מישהו בשם חיאל בית האלי, הוא בונה את יריחו. יש מחלוקת אם הוא בונה את העיר עצמה או שהוא בונה עיר כשם העיר יריחו, כך או כך זה אסור. תסתכלו פה, נראה לי שכן הבאתי את זה. אמר רב חיסדא בסנהדרין, אמר רב חיסדא יריחו, דכתיב והייתה העיר חרם לאדוני והשבע יהושע בעת ההיא לאמור ארור האיש אשר לפני אדוני אשר יקום ובנה את העיר הזאת את יריחו. באים חז"ל ודורשים מה זה את העיר הזאת את יריחו, תגיד את יריחו או את העיר הזאת, אלא מפה למדו על שם יריחו על שם עיר אחרת ולא עיר אחרת על שם יריחו. זאת אומרת, או שאדם יבוא ויבנה את יריחו עצמה, זה איסור, גם אם הוא יבנה עיר אחרת אבל הוא יקרא לה על שם יריחו, גם זה אסור. אז יש מחלוקת מה חיאל בית האלי עשה, כך או כך מה שקורה. באבירם בכורו יסדה, כשהוא שם את היסודות, בנו הבכור נפטר, ובסגוב צעירו, הבן העשירי שלו חז"ל אומרים, הבן העשירי הציב דלתיה, זאת אומרת כשהוא בא ושם את הדלתות, את הפיניש, הבן האחרון העשירי שלו מת, חז"ל אומרים כמובן זה לא הראשון והאחרון אלא כולם בדרך, הוא איבד 10 בנים, כדבר אדוני אשר דיבר ביד יהושע בן נון, אוקיי? מה שיהושע קילל, ארור העיר, האיש אשר יקים את העיר הזאת, יריחו וכו' וכו' וכו'. כן. יהושע משמע שנפלה יריחו עד בנימין. ומכאן משמע שהיא כלולה בממלכת ישראל. מעניין. ולכן אולי אני חושב שיש את הדעות שאומרות זה לא יריחו. זה יריחו שישבה לה יריחו כנענים. אוקיי, זה החבר'ה האחרים, הפרשנים האחרים, סליחה חבר'ה. הפרשנים שאומרים זה לא יריחו עצמה, יכול להיות שמכוח קושייה הזאת, זה עיר אחרת, אבל הוא קורא לה על שם יריחו שגם זה אסור, כמו שאומרת הגמרא שם רב חיסדא, אוקיי? עכשיו, מה גורם לבן אדם לעשות את זה? כאילו, מה נראה לך? לא מכירים את זה. אז יש לזה 3 תשובות, ואנחנו נדבר עליהם בעזרת השם בשבוע הבא. איך הייתי אוהב לעשות את זה לתלמידים? בקיצור. אתה רציני? זרוק טעימה ותזכיר את זה גם שבוע הבא. אמרנו שאפשר עד 10:15 אם זה אמצע נושא וסוף פרק. אתם תהיו במתח. בואו נעשה סיכום. תודה אור על התזכורת. אז ככה, ראינו בעצם תחלופה נוראית של מלכי ישראל, 8 מלכים שמתחלפים בזמן עשה המלך יהודה. דיברנו על זה
ממלכת ישראל הייתה קורסת לתוך עצמה וכולם היו עוברים באופן הכי טבעי ופשוט למלכות עשה, בגלל כריתת הברית עם בן הדד. זה בעצם הוא מתוך רצון טוב הכשיל את הכיוון הזה של הקדוש ברוך הוא, וזה לא קרה בסוף. טוב, אז ראינו באמת שזה מעבר לתחלופה, יש הסתאבות, מלכי ישראל לא מתנהגים כמו מלכי ישראל. אגב, אנחנו נראה, אם דיברנו על אחאב 22 שנה, מה כל כך הרשע הזה מולך 22 שנה, איך? זה בדיוק הנקודה, המסירות המדהימה הזאת לעם ישראל. לא נדבר על זה, על אחאב. בכלל, תבינו, יש לנו פה מלכים שאנחנו רואים, הכתוב נותן להם מקטע של כמה פסוקים. על אחאב אנחנו עכשיו נדבר כמה וכמה פרקים, יהיו איזה 4 פרקים אם אני לא טועה רק על אחאב, בפרקים ארוכים, לא של 10-12 פסוקים, כי זה באמת דמות מיוחדת מאוד, מורכבת מאוד. קיצר, יש לנו, אנחנו נשימה ארוכה עם אחאב, גם אליהו הנביא ייכנס פה, זה אחד העוגנים של ספר מלכים, אחד הנושאים היותר מעניינים. ואחאב בעצם עושה את התיקון של כל המלכים שלפני זה, לכן הוא זוכה ליציבות, הוא זוכה לעוד הרבה דברים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו, עם הרשע הזה שמכעיס אותו יותר מכולם, השם איתו, זה לא יאומן. וטוב, נדבר על כל הדברים האלה. פרק הבא אנחנו נתחיל עם הסיפור הזה של חיאל בית האלי, נבין את העניין שלו, ואז ממילא הכל יובן בהמשך. פרק הבא שאגב פותח, סתם משום מקום פתאום אליהו הנביא, אין לי פה את הפסוק לפניי, כתוב, הפרק הבא ככה נפתח בזה שאליהו הנביא, אתה יכול להקריא לי רגע את הפסוק? יפה, ויאמר אליהו תשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי השם אלוקי ישראל. ואז בעצם אליהו הנביא שאין לי מושג מי הוא, פונה לאחאב שאין לי מושג מה הוא קשור לסיפור הזה, הוא בא ומבטיח שלא יהיו גשמים יותר. אנחנו נדבר על כל הדברים האלה. מה? לא רשום עדיין שאליהו הוא נביא. נכון, בסדר, אבל אנחנו מכירים את אליהו הנביא כנביא, נכון. בוא נגיד המעבר מהפסוק האחרון בפרק הזה לפרק הבא לא ברור בכלל, ועל זה נדבר בתחילת השיעור הבא. אז בינתיים יישר כוח גדול לכולם, ושיהיה שבת שלום. אגב, יש שאלות בזום? אין שאלות. שיהיה שבת שלום, לא לשכוח להתנתק. יישר כוח. שבת שלום, יישר כוח. שבת שלום, תודה רבה.